קאצ'י. או משחרר טוב מאוד קדימה, אצגרש נסר. הנה בן השובל. זו יכולה להיות הזדמנות של הפועל עכו לעלות כאן ל-1-0. בן השובל מצליח לעבור, נופל ויש כדור עונשין מ-11 מטרים. העבירה הזו על בן השובל, ואני לא בטוח שבן השובל לא תרם משהו בנפילה התיאטרלית, אבל בן ואבא היה חייב להיות זהיר. זה מה שבן השובל יודע לעשות, ובואו נראה את זה שוב. השובל עובר, יש שם תפיסה, ואתה יודע מה, שריקה, פסיקה נכונה של צביקה לוי, כדור עונשין מ-11 מטרים שאותו איבט בן השובל, הטעות של בן ואבא. להיות חתום על שער שישי העונה, ולא לשכוח, יש לו גם 4 בישולים. השובל מועד, 1-0 הפועל עכו בדקה ה-71. בן השובל עושה זאת שוב, מהלך שכל כולו שלו, בן מול בן, הפעם זה בן השובל. בן הצפוני ניצח, ואתה יודע מה, הוא מחזיר את עכו לחיים. 9 נקודות ועוד 3, זה 12, 12 נקודות מול 16. אתה יודע מה? תוסיף את השתי נקודות, את השתי נקודות שהורידו להם, זה 14. וחבל שהורידו להם, התקנון המיושן. וזה נראה שרעננה עוד פעם במשחק בית נוסף לא מצליחה לנצח.